זהו, נכנסת הגרלה בחופשה ליוון. קדימה. נקסט! הגיע הזמן הזה בשנה שאנחנו מחלקים לכם פרסים שווים. 300 מגשי דומינוס, פיצה וחופשה קולינרית אחת ביוון. וכל מה שאתם צריכים לעשות בשביל להיכנס להגרלה, זה לענות על כמה שאלות. וכדי להמחיש לכם כמה זה קל, הבאנו כמה נסיינים שענו בתנאים, מאתגרים. יאללה, קדימה, יאללה, שאלון, הופה, אי! הופה! לא פרנדלי הוויגן האלה. את יודעת שיש זכייה בחופשה ביוון? כן, ואני רוצה את זה. חבר'ה, בסך הכל למלא שאלון, זה הכל, זה מה שצריך, סקר, זה הכל. אולי תזכה בחופשה קולינרית ביוון. אני אקח חופשה, כבר הרבה אופציות. אולי את החתול שלי. איזה טבעונית. חמש שנים הטבעונית? אתם יודעים מה זה פורום? פורום זה שיכולתם להיות בחופשה ביוון, אבל פשוט לא מילאתם סקר. זה בגלל שאת מ-300 הראשונים שעונים על הסקר. פיצה דומינוס. יואו. אתה ממש יכול להריח. בהצלחה, בהגרלה. שלך, כן, בבקשה. ביי.